בוקר טוב. הנה חזרנו פה בקן החם. השיעור היום לרפואתו השלמה, למעלה מדרך הטבע, בתוך הטבע, שאפילו לא ירגישו שזה נס, של שמעון בן שרה ליפשה. לרפואה קרובה, שלמה, מהירה. אנחנו מתחילים היום מיימר חדש, אנחנו מתחילים מיימר, אנחנו כבר נמצאים בפתחו של אלול שבת, מבורכים אלול השבת, ואנחנו מתחילים מיימר, אני לדיידי ודיידי לי, טוב שניון בייס. כן? אני מקווה שאני אלמד אותו יותר מהר קצת, כן? אבל, וזה החל לי. אני לדודי ודודי לי הרואה בשושנים, וידוע דני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות אלול וסופי תיבות ד' יודין. כנגד מיום שמראש החודש אלול עד יום הכיפורים. זה דבר הידוע, אני לדודי ודודי לי, זה הפסוק של חודש אלול. ראשי תיבות, אלול, סופי תיבות, ד' יהודים. כנגד מהם יום של ראש חודש אלול עד יום הכיפורים. יום הכיפורים הוא גמר הסליחה ומחילה וכפרה שעל ידי עבודת התשובה עד חודש אלול. בעצם יוצא שכפי שהוא מיד אומר את זה, שה-40 הזה, זה בעצם מכיל את אלול. זאת אומרת שיום צ'יפר זה הסיומת, זה ההברגה של מה שהתחלנו באלול. באלול אנחנו מתחילים את העניין הזה של אבידס התשובה, ואילו מתי ומתי ומתי התשובה הזאת ככה יורד האסימון, זה ביום ה-40 בשבס, ביום כיפר. והנה ונמצא ואין הראשי תיבות ואין הסופי תיבות דני לדודי ודודי לי רומזים על חודש אלול, מכיוון שבסופי תיבות, כן, 75% מהם זה חודש אלול, כי 40, נכון? יש לנו 40 יום, ש30 מתוכם זה אלול. הנה, תלות עבודת החודש אלול, שהיא עבודת התשובה, היא בדרך העלאה ממטה למעלה. שזהו אמרו, אני לא דודי, תחילה ואחר כך ודודי לי. והנה לאל מיני, למעלה מזה כתוב, לפני זה בפסוק כתוב בשיר השירים, דודי לי ואחר כך ואני לא, שזהו מלמעלה למטה, שעל ידי התעוררותא דלעילא הבא התעוררותא דלתתא. אבל בעניין עבודת חודש אלול, נאמר אני לדודי ודודי לי, שזהו מלמטה למעלה, שעל ידי התעוררותא דלתתא נמשכת התעוררותא דלעילא. זאת אומרת, כן, הדברים ידועים, כן, כל ילד חבדים יודע את זה. יש לנו בשיר השירים, פעם שלמה המלך אומר, פעם אומר, דודי לי ואני לא. פעם שנייה אומר, אני לדודי ודודי לי. ובשניהם הוא אומר, הרואה בשושנים. דוד הפירוש זה, דוד הפירוש זה אהוב, כן? את דודים קלה. דוד זה עניין, זה עניין של, של, של אהוב, כן? וכפי בערבית יש באחד מסוגי הדודים, זה נקרא חביב. חביב זה דוד. כן? יש. אבל זאת אומרת שדוד זה אהוב. אני לאהובי ואהובי לי. כן? זאת אומרת, וזה, כן, אני זוכר פעם, שמעתי מזושי פילימובסקי, אמר, שמה הפירוש, אני לדודי ודודי לי, אבל אז שיהיה כתוב אהובי, למה כתוב דוד? אלא אמר, שבעצם
זה הולך על העבודה של חודש אלול, שמה, יש לך דוד עשיר באמריקה, ואתה כל חודש אלול, אתה מתחנף אליו, ואז דודי לי, כשמגיע ראש השונה, אז הוא שולח לך כרטיס לרבה, כן? אז אני לדודי ודודי לי. אבל אנחנו אומרים ככה, אם כן, מה פירוש אני לדודי ודודי לי ודודי לי ואני לא? זה פשוט מאוד הולך לשניהם, לשניהם זה עניין של התקרבות וחיבור של האהוב, של, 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 האהוב, של, של האהוב והאוהב. שניהם, שניהם מתחבר, חיבור של הקדוש ברוך הוא שלנו, אלא מה הנקודה, מי מתחיל, מי התחיל פה, כן? מי היה הראשון? אז אני, דודי לי ואני לא, זה קודם, התעוררות הדלילה, התעוררות הדלילה, שמושכת אחרי התעוררות הדלתת, התעוררות של הקדוש ושל עליון, שמושכת אחרי התעוררות שלנו, ואילו אני לדודי ודודי לי, זה העבודה שקודם אני פועל את, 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 את העבודה של ההתקרבות, היחס שלי, התעוררות הדלתתה, ורק אחרי זה ממשיך התעוררות הדלילה. כן, במקומות רבים העניין נזכר, וגם כן מובא גם בסיכס הרבה, ובאמורים הרבה, בדרך כלל אומרים, שאני לדודי ודודי לי זה עבודה של חודש אלול, ואילו עבודה של דודי לי ואני לא, זה עבודה של חודש ניסן, שבחודש ניסן, יש את ה, יש קודם את ה, את המושכני, כפי שלמדנו את זה במאמרים קודמים, יש קודם את המושכני, ורק אחרי זה, אחרי כן נרוץ, כלומר זה קודם דודי לי, אחרי זה אני לא. יפה. אם כן, הוא אומר ככה. והוא אמרו, אני לדודי תחילה, ואחר כך ודודי לי. דהנה לאל מיני כתיב. לפני זה כתוב דודי לי, ואחר כך אני לא. שזהו מלמעלה למטה. מה הפירוש? מה זה מלמעלה למטה? שעל ידי התעוררות הדלה אלה, באה התעוררות הדלתתה, אבל בניין עבודת חודש שלול נאמר, אני לדודי ודודי לי. שזהו מלמטה למטה. על ידי התעוררות הדלתתה, נמשך התעוררות הדלה, לא מסיים בכתוב, כן. הרואה בשושנים, זה בשני הפסוקים כתוב הרואה בשושנים. והפירוש הפשוט הוא שבזה מתאר בחינת דודי לי. שהוא הרואה בשושנים. מה? אני לדודי, ודודי לי הרואה בשושנים. דודי לי שהוא רואה בשושנים. איך אנחנו נסביר את זה בפסוק של דודי לי ואני לא הרואה בשושנים? כן? אז היה צריך דודי לי הרואה בשושנים ואני לא. אבל, אני לא יודע. אבל זה כוונה דודי לי ואני לא. נו, מה אתה אומר? מה, איך, איך להסביר את זה בפסוק? הפתעתי אותך, אה? הפתעתי. וככה, אתה יודע, באמצע, ארבע אצבעות שמנות מאני לדודי. אנחנו בשמחה מתחיל את בחינת דודי לי, שהוא הרואה בשושנים. הוא אומר ככה, מציין בשניהם, דודי ודודי לי הרואה בשושנים, דודי לי ואני לא הרואה בשושנים. אז הוא אומר ככה, אני דודי ודודי לי, זה התעוררות הדלילה, זה התעוררות הדלתתה, והוא מסיים, הרואה בשושנים, בפשט, זאת אומרת, הרואה בשושנים, זה הולך על דודי. שדודי רואה בשושנים, אני סתם, אני שאלתי, מה הפירוש, דודי לי ואני לא הרואה בשושנים, כן? ואני לא הרואה בשושנים, אני לא, אני מתקרב אליו, שהוא רואה בשושנים. בסדר. צריך להבין, מה יוספה? דה רואה בשושנים, על בית העניינים דני לדודי ודודי לי. כן, זה לא על שני הפסוקים, הוא אומר, הוא מדבר על הפסוק, על הפסוק של אני לדודי ודודי לי. זאת אומרת, יש פה שני עניינים. יש אני לדודי, ויש דודי לי. עכשיו, הרואה בשושנים, הרי באמת, בפשטס, זה הולך על... אני לדודי ודודי לי, הרואה בשושנים, הדוד שלי הוא לי, והוא רואה בשושנים. ובכל זאת, הרי זה נסוב על שני העניינים גם יחד. זה גם, זה אני לדודי ודודי לי, שהכל יחד זה באופן דה רואה בשושנים. אז מה ההוספה הזאת? בקיצור, מה רוצה בזה? הוא צריך להביא דין לפירוש הרואה בשושנים הוא שיש נתינת כוח מלמעלה על עניין העבודה.
וכשם שהרואה בשושנים כפשוטו, היינו שרואה את צונו במראה טוב, כך גם עניינו ברוחניות הוא הנתינת כוח על עניין העבודה. כן, לומד פה את הפשטות של זה שדודי הוא רואה בשושנים, הוא נמצא עם הצון שלו בשושנים. מה אני אגיד? שהמאכל האהוב על כבשים זה קוצי שושנים, לא יודע. אני לא, הניסיון שלי בראיית צאן הוא קלוש. אנחנו צריכים לשאול את משתתפינו מהשומרון, שאולי הם יודעים את זה. אבל הוא לומד את זה פה, שהרואה בשושנים, זה הוא לוקח את הצאן שלו למקום הכי מוצלח של ראייה. כן, אז בואו לא ניכנס, באמת, אנחנו לא מבינים בעניינים האלה. ועוד, הנה, פירוש רואה בשושנים הוא שיש נתינת כוח מלמעלה לעניין העבודה. מה רואה בשושנים הזה אומר, בייחוד לעניין הוידה? יש פה איזה סוג של משל שאני לא מבין אותו, שאני צריך משל למשל הזה, אבל הרואה בשושנים זה הפירוש, כמו שהדוד שלי הוא מראני, רואה אותי בשושנים, יש פה בעצם נתינת כוח. זאת נקודה שמאוד צריך להדגיש אותה. הרי בהרבה פעמים במאמרים, חוזר על ה... בשושנים יותר מדודי לי. לא, לא. אני לדודי ודודי לי, למה הוא מוגדר רואה בשושנים? הוא סוג כזה שנותן לי את האפשרות, הוא מראה אותי ב... זה כמו ששני הדברים. זה היה ככה והיה ככה. היה פה, היה משמע... בהתחלה הוא בא ואומר, תסתכל, הוא אומר ככה, הפירוש הפשוט הוא, שבזה מתאר בחינת דודי לי, שהוא הרואה בשושנים. כן? אחרי זה הוא בא ואומר, וצריך להבין, מהי הוספת רואה בשושנים, על בית העניינים דני לדודי ודודי לי. כן? מה זה מוסיף? אז הוא רוצה, ועוד צריך להבין, הנה, פירוש רואה בשושנים הוא שיש נתינת כוח מלמעלה, עניין עבודה, אז אני רוצה עכשיו להתעכב טיפה על המושג הזה של נתינת כוח. אם אתה אומר שהרואה בשושנים זה עזרה, אז הפירוש דודי לי. אני לדודי, אני התחלתי, ודודי לי, ואחרי זה הוא בא, והוא רואה בשושנים שמשהו עזר לי, זה עזר לי, אתה יודע מה? אז זה דודי לי, ואני לדודי, ודודי לי. אלא מה? זה הרי במדגיש פה, זה נתינת כוח. נתינת כוח זה לא עזרה. עזרה זה דבר, נגיד, אני נותן לך יד, ומושך אותך מהפור. אבל יש פה אפשרות, אני בניתי לך סולם בתוך הבור. זאת אומרת, יש פה איזה נתינת כוח, וזה נקודת הדגשה מכיוון... חכה ולא דגים. וואלה, לא רוצה עניין אחר. יש פה נתינת כוח. זה מאוד, מאוד מודגש, כי בסך הכל, בסופו של דברים, אתה אומר שאני לדודי ודודי לי, אבל יש פה את נתינת כוח, אז למה זה לא דודי לי ואני לא? אלא לא, בדודי לי ואני לא, יש פה משיכה בפועל שלי. ואילו הרועש בשושנים, זה נתינת כוח. יש את השיחה של הרבה, תוכר, שהרבה רייץ בשבס מבורכים, בשבס מבורכים, אלול, כן, דיבר, אוי, אני לא זוכר את זה. שכחתי, פרחתי מהראש. סליחה. טוב. תקשם שהרואה בשושנים כפשוטו היינו, שרואה את צונו במראה טוב, כך גם עניינו ברוחניות הוא נתינת כוח על עניין העבודה. זה אפשרי. עצם זה שזה אפשרי, נתינת כוח מצד אחד זה לא מחייב אותך, זה לא מכריח אותך לעשות את זה. זה לא נעשה בשבילך, לא נמשכת, אבל יש לך את האפשרות לעשות את זה, וצריך להבין.
לכיוון דקאי בעניין עבודת התשובה, חודש אלול, שהיא מלמטה למעלה. את עבודת התשובה בכלל וחודש אלול בפרט, הוא מלמטה למעלה. העניין הזה, זה הכל, כל זה פה, יאללה חבר'ה לעבודה. זה מתחיל, זה אני מאבד את הדברים. שזהו מה שנאמר אני דובד דילים, כן, מהו עניין הורה בשושנים, שהוא עניין נתינת כוח מלמעלה. שמזה מהשמע, אני כבר תרצתי את הקושייה לפני שהיא נשאלה. אין הרב אומר, שואל תשאלנו, אז אם כך יוצא שזה מלמעלה למטה. טוב, אני אמר, אבל מה אני יכול לעשות? הרב אמר נתינת כוח, אז הוא כבר אמר כאילו את התשובה. שהוא עניין נתינת כוח מלמעלה, שמזה משמע שכדי שתהיה עבודה מלמטה למעלה, אלא זה גופה צריך להיות נתינת כוח מלמעלה, נו, אז מה זה, זה סוג של משחק, טוב, אז תשכחו מה שאני אמרתי, בבקשה, בסדר. הפכתי עמוד, חבר'ה, תסתכלו איזה הספקים, איזה הספקים. העניין הוא... דהיינה בניין הרואה בשושנים, יש בית פירושי. פירוש א' כדאית בזוהר, מה השושנה התבטלי לישר הלין, אוף כנסת ישראל, התבט, לישר מכילי דרך ודסך אלה מכל סתרה. והיינו שהרואה בשושנים הוא עניין יודגים לסורחמים. פירוש הבא, ואמר הזאת ששנים, היינו ששונים בתורה. ועל פי זה, זה גם בזוהר, כן? זה גם בזוהר, כן. יש לנו בעצם בפירוש הזה, במילה ששושנים, הרואה בשושנים, אז חז"ל לומדים את זה בשני אופנים, זה בזוהר, כן? שניהם בזוהר. הראשון אומר כי דעית בזוהר, על השני, הוא אומר כי מאמר הזאת, אבל בעשר, כתוב שזה זוהר חלק ב'. כן? בסדר. אז הפירוש הראשון, שאומר פה שושנים, כמו שושנה, הרואה בשושנים, כמו שושנה שיש לה 13 עלים שמקיפים אותה, אני לא בדקתי את זה בוטנית, כמה עלים יש לשושנה, אבל... יש יותר, אז הם לא... אז זה עוד יותר טוב. אז הם לא... הם לא נחשבים. כן, לא נספר, כן, אבל הם נתקעו, אבל זה לא באופן של כל יתר כנטול דמי. כן, בסוף יוצא שיש שני עלים משהו, אני יודע. אז תתלוש. זה כמו, אתה יודע מה? זה כמו עם האפיקי מון, שצריך לשבור אותו לחמש. ואם נשבר לשש, אז מורידים חלק אחד. הנה, אתה רואה, כל דבר יש לו מקום בתורה. אם כן, אז אנחנו אומרים ששושנה מקיפים אותה 13 עלים, כך גם כנסת ישראל יש לה 13 מכילי דרחמי מידות הרחמים שמקיפות אותם. יופי. אז אם כן יוצא שמה העניין של, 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 של שושנה, הרי בשושנים, שיש י"ג מידות הרחמים. פירוש שני, חז"ל אומרים, הזוהר הקדוש אומר, הרואה בשושנים, אל תקרא שושנים, אלא ששונים, ששונים שלומדים. שבעצם מה זה העניין של לימוד התורה פה? אז הוא אומר, למה, מה, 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 איך זה קשור לשושנה, הלימוד, איך השושנים קשור ללימוד התורה? אז הוא אומר, השושנה הרי נשארה אותה שושנה, כן? זה שושנה עם 13 עלים. אז מה זה העניין של הלימוד התורה פה? זה י"ג מידות שהתורה נדרשת בהם. כן, אנחנו למדנו על זה באחד המאמרים הקודמים, לא זוכר איזה, למדנו על המושג הזה של י"ג מידות הרחמים, י"ג מידות התורה נדרשת בהם, בהווי לי בעוזריי, או שם, כן. על פי זה, י"ג אל העליים, שבי"ג מידות שהתורה נדרשת בהם. וזהו, אני לדודי ודודי לי הרואה בשושנים, שעל ידי המראה בשושנים, הוא עניין הנתינת כוח מלמעלה, בבית עניינים דה תורה, י"ג מידות שהתורה נדרשת בהם, ותפילה, י"ג מידות הרחמים, שעל ידי זה נעשה את העבודה, דני לדודי ודודי לי.
כן, אז הוא חוזר פה באמת לעניין הזה של נתינת כוח, אבל הוא מסביר את זה ככה, הרבי. בעצם, ואם יורשה לי, אני לדודי ודודי לי, בוא נסדר את הדברים. אתה רץ ישר לשאגות, לשאגות. יש סדר, אני לדודי ודודי לי, יש פה שתי עניינים. יש את העניין של תפילה, יש את העניין של תורה. י"ג מידות הרחמים זה תפילה, כן? הקדוש ברוך הוא לימד אותנו איך עובדים איתו, כן? מתעטפים בטלית, כן? הקדוש ברוך הוא התעטף כשץ, כשליח ציבור, ואמר ככה תעשו. כן? תפילה בעיקרה זה ביטוי צרכן. ויש לנו י"ג מידות הרחמים, שי"ג מידות הרחמים, אנחנו ידענו, זה הדרך, זה האמצעי להפיק את התורה, כן? להוציא את התורה מהעלמה לגילויה, לתרגם אותה למציאות שלנו. ואם כן יוצא ככה, הקדוש ברוך הוא אמר, אני לדודי ודודי לי, הרואה בשושנים, צריך להעביר את זה. יש אהבי דה פה בחודש אלול, היא צריכה להיות בבית העניינים האלה של תורה ותפילה. צריך להיות. זאת אומרת, זה לא אלול, נו ו... לא, אלול זה מתוך... זה מתוך הרואה בשושנים צריך להיות. ויוצא לפה שיש לנו גם את הנתינת כוח לזה. אתה, יש לך, אם אני לא יודע אם זה מה שיצא בסוף, אבל ברגע, יש לך, בחודש אלול, יש לך זמינות של הקדוש ברוך הוא. זמינות של הקדוש ברוך הוא. ועכשיו תתחיל לטפס על הקירות. אבל יש לך זמינות של הקדוש ברוך הוא. יש לך זמינות של הקדוש ברוך הוא בי"ג מידות הרחמים להתפלל כמו בן אדם. יש לך את הזמינות של הקדוש ברוך הוא בי"ג מידות של התורה שנדרש בהם. אתה יכול עכשיו לשבת וללמוד תורה, ושזה יהיה גם בהצלחה וזה לא יהיה בבחינת בלבול מוח. אני חושב שככה צריך להסביר את זה, כמו שאמרתי. וזהו, אני לדודי ודודי לי, שעל ידי המראה בשושנים, הוא עניין הנתינת כוח מלמעלה, בשני העניינים האלה, זה תורה ותפילה, שעל ידי זה נעשה את העבודה, ועל ידי זה נעשה את העבודה, דני לדודי ודודי לי. כן, אני... לא זוכר אם סיפרתי, או שסיפרתי את זה הרבה פעמים, שאני הייתי הולך למקווה פה למטה, בדרך לישיבה, הייתי עוצר ב... במקווה פה במעיין. והיה שני בחורים מהישיבה פה, מהישיבה של הרב עין מהצפון. ומדברים תמיד, אחד היה לו ותק חבדי, ואז אחרי זה כשהיה פה את הטרגדיה, מה שהיה, אתה יודע מה אני מתכוון? זה ישיבה פה, נו, שהרב בסוף עזב את הישיבה, הלך לבית סוהר. אה, באמת, מה קורה? אבל יש שמות, מה, אתה לא תכשיל אותנו בלשון הרע? מה, אתה יודע, בכלל, יש לשון הרע בלי שמות, לא מדבר אליי? לשון הרע בלי שמות דווקא מדבר אליי. מה, אתה יכול להכניס עוד 1,000 אנשים בתוך ההגדרות האלה. מה, למה לצמצם את הלשון הרע בצורה כזאת מרובה? כן. זה מסמרי באפי דמורי בכלל, אה? אז והישיבה התפרקה, וזה נורא כואב הלב לראות כזה דבר, אתה יודע, הישיבה מתפרקת, זה עולם. ומה? טוב, אחרי, באל מגיע, אני הולך, פתאום אני רואה את שני הבחורים האלה, כל כך שמחתי. אז אוי, חבר'ה, זה יופי שאתם נמצאים פה, ממש אני, כלומר, זה לא התפרק, זה ממשיך. אז אני אומר, נו, איך הולך אלול? אחד מהם הוא היה, הוא היה איזה סוג שקרוב לחב"ד, השני, הרבה פחות. אז הוא אומר לי, אלול, מה אלול, זה מלך בסודה. אלול, זה מלך בסודה, מלך בסודה. הוא אומר, מה אתם מבינים בסודה? מה חב"ד מבין בסודה? חב"ד לא הולכים לשדה. הוא התכוון לפלג,
כן, ליזבוידדוס. אותי את ה... את ה... עוד איזה אחד, חוקר אחד, אומר שהבעל שם טוב ניסה להוציא את היהדות אל הטבע, לכן הם עוד פעם מחזירים אותם לבית הכנסת. כן, כמו חוקרים. הבנה שלהם. צריך מחקר על חוקרים. צריך מחקר על חוקרים. רק לא יהיה לך מנחה לעבודה הזאת. ואז, אז הוא... אז אני, מה זה אותי? זה קפיץ לי את הקנורס, את הקנאות ההונגרית. שם היה שם, השיטה שאתם זה, מרבבים, זה חבד, זה גם חבד, וגם ברסלב, וגם זה, וגם זה. אתה תשמע חמוד. השדה שהאדמו"ר הזקן מדבר עליו, זה לא השדה שאתה מדבר. זה שתי שדות שונים, ואתה מערבב דברים לא שייכים. רק דבר אחד אני רוצה להגיד לך, תדע לך, שבשביל לייסד שיטה, או לשלב שיטות ביידישקייט, אז צריך להיות אדם קדוש ממש. וכשאדם לא קדוש ממש, עושה כזה דבר ומחבר שיטות או מייסד שיטות חדשות בעבודת השם, אז רק חורבנות יכול לצאת מזה. נסיים בנימה אופטימית זו.